אוקיי, זאת הגינה שלי. אני באמת חושבת שזאת הגינה הכי יפה בעולם. אלה הרכישות החדשות שלי. כל מיני כלים מדהימים מבורמה, מווייטנאם. כך לפחות סיפרו לי. זאת הכניסה לבית שלנו. היום בבוקר אשר ואני הצטרכנו להזיז מכאן כלים ששקלו כולם ביחד בערך 500-600 קילו. אשר ברח מהבית ישר למשרד כי פתאום הייתה לו עבודה, ואני נשארתי כי רציתי שהכל ייגמר היום. זה הכלי הכחול החדש שקניתי. זאת הפינה החדשה שהצבתי הבוקר. בעיניי השילוב הזה של האבנים עם העציצים הוא מדהים. זהו, ואנחנו מתחילים לעשות סיבוב מסביב. אין כאן קד אחד שנשאר במקום. כל קד, גדול כקטן, עבר שינוי מקום, גם אם צריכים לעבור דירה. תתעלמו מהמגבות שאנחנו מייבשים פה. בכל אופן, גם בבית הזה חיים. לאט לאט אני עושה סיבוב מסביב לבית. צריך לקחת בחשבון שגינה של חורף לא כל כך יפה כמו גינה של קיץ. זאת הפרגולה שלנו. עכשיו אנחנו מגיעים להיילייט, הבריכה. בעיניי, ללא כל צל של ספק, בתחרות הגינות היפות אנחנו זוכים בלי שום בעיה.